שלום לכם, ותודה שחזרתם אליי. היום אנחנו נעסוק בנושא מאוד מאוד חשוב. כפל מטריצות, לא קיים בו חוק החילוף. אנחנו נראה את זה היום, וזה מאוד חשוב כי זה מחייב אותנו לעבוד בצורה מאוד מסודרת ושונה ממה שאנחנו רגילים ממספרים. בואו נראה את הדברים. ראינו שאם A מטריצה מסדר M על P ו-B מטריצה מסדר P על N, אז המטריצה AB היא מסדר M על N, זוכרים? מספר השורות של A עם מספר העמודות של B, ומוגדרת על ידי, אני מזכירה לכם את הנוסחה, AB במקום ה-IJ שווה לסיגמה K שווה 1 עד P, זוכרים את השיר? AIK, BKJ. בואו נראה רגע דוגמה ונזכר בכל מה שעשינו בשיעורים הקודמים. הנה מטריצה A, הנה מטריצה B, מה עושים דבר ראשון לפני שמתחילים לכפול? בודקים שהכפל מוגדר. 2 על 3, 3 על 4. שני האינדקסים הפנימיים זהים, לכן הכפל מוגדר, סדר התוצאה 2 על 4, עכשיו אפשר לגשת לכפול. אנחנו כופלים, הנה A, הנה B, וקיבלנו מטריצה 2 על 4, שתי שורות, 4 על עמודות, עם המספרים שפה. אתם מוזמנים לבדוק לבד, להתאמן לבד ולהשוות עם התוצאות שלי. עכשיו אנחנו רוצים לנסות ולחשב B כפול A. B כפול A, B הייתה 3 על 4 אם אתם זוכרים, ו-A הייתה 2 על 3. טוב, 4 ו-2, שני האינדקסים הסמוכים לא שווים. אי אפשר לחשב את B כפול A. הכפל לא מוגדר ואי אפשר לחשב את זה. לא מוגדר כי אף אחד לא הגדיר לנו איך כופלים מטריצות עם הסדרים האלה. מסקנה, כפל מטריצות הוא לא קומוטטיבי, הוא לא חילופי. לא ניתן לבצע AB ו-BA ולהחליף את הכיוונים כרצוננו. כן, זה מאוד מטריד. למה זה מטריד? כי הרבה דברים שאנחנו רגילים לעשות, לא ניתן לעשות יותר. אבל מתעוררת השאלה. זה לא חוכמה ש-BA לא היה מוגדר. ואם BA מוגדר, אולי אז כן יהיה שוויון? בסדר, אז כש-BA לא מוגדר, לא יהיה שוויון. אבל כש-BA מוגדר, למה לא? בואו נבדוק את זה. טוב, מסתבר שלא בהכרח. תסתכלו. הנה AB, לדוגמה, 5 על 2 ו-2 על 5. הכפל מוגדר והתוצאה 5 על 5. מה קורה עם BA? בואו נעשה את הבדיקה. BA, שימו לב, B היא 2 על 5 ו-A 5 על 2. B 2 על 5 ו-A 5 על 2. הכפל מוגדר והתוצאה 2 על 2. טוב, הם לא מאותו סדר, הם בחיים לא יהיו שוות, לא צריך אפילו לחפש דוגמה. רואים שזה לא יעבוד. מה השאלה המתבקשת? בסדר, ואם AB ו-BA שתיהן מוגדרות ושתיהן מאותו סדר, עכשיו יהיה לנו שוויון. בטוח שעכשיו זה יעבוד. לא בהכרח. הנה A 2 על 2 והנה B 2 על 2. גם AB וגם BA, הכל 2 על 2, אין לנו מה לבדוק, הכל יעבוד, גם AB וגם BA וגם התוצאות, הכל יהיה 2 על 2. האם יהיה לנו שוויון? בואו נבדוק. הנה A כפול B. 1, 2, 3, 4, עם 1, 1, 0, 2, תעשו את החשבון, יוצא 1, 5, 3, 11. מתח, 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 מה יצא לנו ב-BA? טוב, BA מה יוצא? 4, 6, 6, 8. לא יעזור חברים, זה פשוט לא עובד. כפל מטריצות הוא לא קומוטטיבי. זו אגב אחת הסיבות שהקבוצה של אוסף כל המטריצות לא מהווה שדה. זו לא הסיבה היחידה, אבל זו בהחלט סיבה אחת מהן שבגללם זה לא שדה. אז תיזהרו מזה, מטריצות הן ממש לא שדה. אבל החדשות הטובות הן שלפעמים AB דווקא כן שווה ל-BA. מהו תנאי הכרחי? אני רוצה ש-AB יהיה שווה ל-BA. מתי זה יכול לקרות? בואו נבדוק את זה. אז בואו נניח ש-A מטריצה מסדר M על P ו-B מטריצה מסדר P על M. לקחתי סדרים סתמיים, אבל אני רוצה ש-AB יהיה שווה ל-BA. אז בואו נתחיל מזה ש-AB מוגדר, ולכן מספר עמודות A שווה מראש למספר שורות B. לא לקחתי סתם אינדקסים. טוב, הנה AB. M על P, P על N, כמו שאמרנו, הכפל מוגדר, כי P עם P שווים, ומה מקבלים? מטריצה מסדר M על N. מעולה. עכשיו בואו נבדוק עם BA. BA, לא לשכוח ש-B ו-A כבר נתונות, אני לא יכולה לשנות את הסדר,
אז אם קבענו ש-A זה M על P, אז הנה M על P. ו-B קבענו שהיא P על N, אז הנה P על N. מה קורה עכשיו? אם אני רוצה שהכפל יהיה מוגדר, אין ברירה. M ו-N חייבים להיות שווים. אין ברירה. רגע, אם הם שווים, אז מה שכתוב פה, כש-M שווה ל-N, זה בעצם N על N. M ו-N שווים, ואז A כפול B, בסוף תצא מטריצה N על N. בסדר. עכשיו נראה מה יוצאת התוצאה פה. כאן התוצאה יוצאת, ב-BA היא יוצאת P על P. הנה. רגע, אבל אני רוצה ש-AB יהיה גם שווה ל-BA, ולכן P על P חייב להיות שווה ל-N על N. אין ברירה. P ו-N שווים. אז מה קיבלנו בסוף? גם M וגם N וגם P, כולם חייבים להיות שווים. הדוגמה שעשינו קודם, 2 על 2, לא עבדה במקרה. אין מה לעשות, אתם רוצים ש-AB יהיה שווה ל-BA, הכרחי שגם M וגם N וגם P יהיו שווים. כלומר שהמטריצות יהיו מסדר N על N. או P על P או M על M, לא משנה. כשיש לי רק אינדקס אחד, אני אוהבת את N, אז אני רצה על N על N. אבל זהירות. זהו תנאי הכרחי, אבל לא מספיק. מה זה אומר שזה לא מספיק? אם אני יודעת שכל המטריצות הן N על N, זה לא אומר ש-AB יהיה שווה ל-BA. את זה ראינו לפני רגע. זה תנאי הכרחי, זה מוכרח לקרות, אבל זה לא מספיק. אם יש לי מטריצות שהן לא N על N, אין לי מה לבדוק בכלל אם AB שווה ל-BA. אם הם כן N על N, יש לזה סיכוי. טוב, בואו נגדיר את זה. כי לפעמים זה קורה, וזה חשוב. אם A ו-B הם שתי מטריצות מסדר N על N, את זה כבר הבנו למה, אומרים ש-A ו-B מתחלפות בכפל. מתחלפות בכפל, אם AB שווה ל-BA. זה דבר שהוא לא קורה באופן טבעי, אי אפשר לקחת סתם מטריצות N על N ולקוות שזה יעבוד, אבל אם במקרה זה עבד, אנחנו נקרא לזה מתחלפות בכפל. בואו נראה כמה דוגמאות, שיש דבר כזה, אולי אף פעם לא נקבל שוויון. אז אין לנו טעם בהגדרה הזו. מסתבר שלפעמים זה קורה. הנה כמה דוגמאות. A 2 על 2, כלשהי. B 2 על 2, כלשהי. שום דבר מיוחד, הם פה סתם מספרים. לא ממש, אבל ככה זה נראה. A כפול B, למה שווה? 1, 0, 0, 1. בואו נראה למה שווה B כפול A. B כפול A, באופן מאוד לא מפתיע, גם שווה ל-1, 0, 0, 1. הצלחנו, AB באמת שווה ל-BA. הנה עוד כמה דוגמאות. מטריצה 3 על 3, A שווה ל-2, 0, 0, 0, 4, 0, 0, 0, מינוס 5, ו-B שווה 9, 0, 0. כן, אלה מטריצות שנראות קצת מיוחדות כאלה, הרבה מאוד אפסים וכן הלאה. מה קורה כאן? אתם מוזמנים לבדוק ש-AB שווה ל-BA ושווה למטריצה 18, 0, 0, 0, מינוס 8, 0, 0, 0, 5. אנחנו נדבר על המקרים האלה בהמשך, אבל זכרו כבר מעכשיו. אין לנו אף חוק שאומר AB שווה ל-BA, אם ורק אם אין. יש תנאי הכרחי, אבל אין איזשהו תנאי מספיק שתמיד יבטיח לנו ש-AB יהיה שווה ל-BA. יש מקרים פרטיים שעל חלקם אנחנו נדבר ונראה אותם בהמשך. זהו חברים, זה הכל להפעם. בפעם הבאה אנחנו נגדיר חזקה של מטריצות. זהו, תודה רבה לכם.